הקסדה הינה אביזר הבטיחות ההכרחי לכל רוכב. יש חובת חבישת קסדה עד גיל 18 ומומלץ להשתמש בה גם לאחר מכן בכל רכיבה. מדובר בקסדה תקנית בלבד. הקסדה בנויה מפלסטיק הקשיח עם ריפוי פנימי וציפוי חיצוני מקטיפה. תוכלו למצוא בחנותינו מספר סוגים של קסדות. קסדה תקנית תוצרת סויו יפן במחיר 200 שקלים, וכן קסדות איכותיות בעלות מבנה אירודינמי ופתחי עברור למניעת הזעה. אחת תוצרת חברת הורקה הולנדית עם פס מתכת יפהפה מלפנים וחגורת הגנה לעורף מאחור, והשנייה דגם V2 מפואר עם פס מתכת רחב, שפע פתחי עברור וחגורת תמיכה רחבה עם רשת נגד הזעה בחלק האחורי של העורף.